עושים מתיחה עם חייזר? טוב, יאללה, בואו. בואו אלה פה, בואו, כולם לתפוס מקום. יאללה, אני מצלם. יאללה, אני מצלם, יאללה, נו. יאללה כבר, נו. נו, מה, הם הגיעו, איפה הם? הם הגיעו? הם הגיעו? יאללה, יאללה, יאללה. תתרשם, תראו את רצה. סתמו את הפה, סתמו את הפה. הנה. יאללה, הם באים, הם באים בגמות השנה, בואו. טוב, תעגבו לך, הנה רגע, לא חלק שתיים. הנה, זה בא, זה קורה, זה קורה, זה קורה. הנה, הם באים, הם באים. תראו לה, תראו לה.